מצטרף אלינו הפרופסור נדב דודוביץ', שהוא ראש בית הספר לבריאות הציבור, אוניברסיטת בן גוריון. שלום לך. שלום לכם, בוקר טוב. אז הייתה איזושהי צפירת הרגעה, אבל כמו שכבר עכשיו עשינו איזשהו בריף כזה, המקרים מתפשטים, יש כבר, אה, יש כבר אנשים שמתו כתוצאה מהמחלה, מה אפשר להגיד עליה בשלב הזה? אוקיי, okay, אז קודם כל, כפי שציינתם, אכן מדובר בנגיף, נגיף עם משפחת הקורונה, קורונה באיטלקית זה כתר, כי פשוט ככה הנגיף נראה במיקרוסקופ אלקטרוני. היה לנו בעבר התפרצויות שונות, שאולי הכי מפורסמת זה התפרצות של הסאס, שזה מחלה ריאתית שיכולה להיות מאוד חמורה. נכון לעכשיו, הייתי אומר שאנחנו צריכים להיות באיזושהי דריכות. דרך אגב, הצוות לטיפול במגפות של משרד הבריאות מתכנס היום כדי לנסות ולחשוב מה הדרכים הנכונות. ארגון הבריאות העולמי גם כן מתכנס כדי לראות האם צריך להכריז על האירוע כאירוע חירום. אבל באופן כללי הייתי רוצה להבחין בין שתי רמות. יש את הרמה... שנקרא לה רמת בריאות הציבור, של מערכות ארגון הבריאות העולמי וכל המערכת שבעצם מופעלת בסופו של דבר על ידי תקנות הבריאות הבינלאומיות, שגם ישראל חתומה עליהן. וכאן בעצם יש הבהרת מידע מאוד טובה, לכל מדינה יש את ה-point of contact שמקבל את הנתונים. הנגיף הזה אכן, כמו שציינתם, הוא כבר לא נמצא רק בסין. הוא התחיל, המקרים הראשונים, אנחנו היום כבר יודעים מחקירה אפידמיולוגית שנעשתה, התחילו בסוף דצמבר. לא כל כך ברור עד הסוף האם זה היה אולי איזשהו שוק של פירות ים, כמו שציינתם, אבל בכל מקרה אכן כבר ידועים לנו על מקרים של עברה מאדם לאדם. מבחינת התמותה, אנחנו מדברים על... כשלושה אחוזי תמותה מתוך אלה שנדבקו. כמה אנחנו צריכים, עדיין... אם אנחנו עוברים לשלב הבא, אנחנו רואים מה עושים בארצות הברית, וכאן עדיין יש כל מיני פגישות. השאלה היא, מה, מה אנחנו, אנחנו אמורים לחשוש מלנסוע לבקר במזרח הרחוק, בסין ועוד מדינות, בתאילנד? אנחנו צריכים לחשוש מלבוא במגע עם אנשים שחזרו משם? תראי, קודם כל בואו נעשה, נס... נשים את הדברים בפרופורציות. מזרח הרחוק זה מקום ענק כמובן. אנחנו מדברים על מחוז, אנחנו מדברים על וואן, על אזור שמה, שהוא אזור די מרכזי. אחת הבעיות, דרך אגב, זה שעוד מעט תהיה ראש השנה הסיני ואנשים יתחילו לנסוע. לא הייתי ממליץ לנסוע למקום עצמו, אבל בסך הכל אפשר לנסוע למזרח הרחוק. כמו בכל נסיעה, עדיף להישמר, ולא רק בנסיעה, מאנשים שחולים במחלות נשימה. דרך ההדבקה... אפשרית היא דרך הדבקה שקצת דומה לשפעת, בעצם התעדשות, אם אתה בא במגע עם אנשים, חשוב לשמור על, על סניטציה. ושוב, מדינת ישראל פה עכשיו נערכת גם מבחינת המעבדות, ופה חשוב מאוד להגיד שאנחנו הרבה פעמים שוכחים שיש מערך שלם של בריאות הציבור שצריך להשקיע בו את הכסף ואת המשאבים כדי שיהיה אנשי מעבדה מיומנים, כדי שיהיה אפידמיולוגים מספיק שיודעים לנתח את הנתונים ולקבל החלטות נכונות. אני לא הייתי כרגע נכנס, אין איזושהי אזהרת מסע יותר מדי אה, ספציפית, לא הייתי כנראה נוסע ל ולא הייתי הולך לשווקים לשו... okay. של אוכל שהם לא כל כך ברורים, אבל מעבר לזה, כל אדם שאנחנו באים איתו במגע ונראה לנו שהוא חולה במחלה נשימתית, אה, מן הסתם אה, כדאי אה, להישמר כמו שנשמרים אה, אה, משפעת או ממחלות נשימה אחרות. פרופסור נדב דוידוביץ', תודה על הדברים האלה בשלב הזה. תודה. תודה ושנהיה בריאים.